אז אנחנו רוצים ללמוד איך לייעל תוכניות מחשב ספציפית בשפת מטלאב. למטלאב יש תכונות מיוחדות בשפה שאנחנו ננצל את הידע שיש לנו עכשיו וננסה לייעל אותם גם תיאורטית אבל גם מעשית בהתאם למה שאנחנו יודעים קצת על מטלאב. אז קודם כל שני הדברים שאני רוצה להדגים עכשיו זה שבמטלאב עדיף לשריין מראש זיכרון כדי אם אתה רוצה אם אתה יודע מראש מה הזיכרון שתצטרך אז תשריין אותו מראש וגם עדיף להימנע מלולאות איפה שאתה יכול. העובדה שאנחנו עשינו לכל מיני דברים לולאות במשך הסמסטר, למרות שאי אפשר היה בלי, זה היה כדי ללמוד את מדעי המחשב, כי בלי לולאות אי אפשר ללמוד מדעי המחשב, יש דברים שאין ברע, אתה צריך לולאות. אבל במציאות אתה יכול להימנע מלולאות הרבה פעמים במטלאב, אז אם אתה יכול, אז תימנע. אז בואו נראה דוגמה. נסתכל על התוכנית הזאת שהאיבר ה-A אמור לקבל I בריבוע לכל אחד מה-I. אז זה נרץ על כל אחד מה-I, מ-1 עד N, ומלא את A ב-I בריבוע. זו הייתה המטרה שלי מההתחלה, לבנות מערך A, שהעבר ה-I שלו יהיה שווה I בריבוע. הראשון יהיה 1, השני יהיה 2 בריבוע, השלישי יהיה 3 בריבוע, וכן הלאה. אז אני עכשיו כל נשאל את השאלה, מה A מקבל בהתחלה. אם A יקבל בהתחלה סקלר 0, אז כל צעד כזה פונה לעבר שלא קיים, אז בהתחלה המערך יהיה באורך אחד, אז באחד הוא ישים מקום. אבל בפעם הבאה, במקום ה-A2 שלא קיים, הוא צריך להציב משהו. אז הוא יעבוד על זה. וככה, בשלב ה-I, הוא יבנה מערך חדש באורך I איברים. וזה לוקח לו I זמן ו-I זיכרון. הכל בגלל שהתחלתי את המערך לאפס, ולא עשיתי שריון זיכרון. ועל זה לכן אני מבזבז זמן. לעומת זאת, אם הייתי חכם, ואת הפעולות האלה הייתי עושה אותו דבר, אבל הייתי משריין מראש ל-A זיכרון באורך N, כי אני יודע שאני צריך N תאי זיכרון, הכל היה משתנה. כמובן, בשפת מטלאב, אתה רוצה להימנע מלולאות, יכלת לעשות את זה סתם על ידי הפעולה, קח את המערך 1 עד N, וביט איבר באיבר, תעלה בריבוע, ותקבל את המערך שרצית. אלה שלושת האפשרויות. אז הנקודה המרכזית היא שהדבר הזה לוקח זמן לינארי ב-I. ולכן הכל ביחד לוקח זמן ריבועי. לעומת זאת זה לוקח זמן קבוע. כי אין צורך לעשות כלום חוץ מהצר להציב למקום שכבר הוקצה את הביטוי I בריבוע. אז אם זה לוקח זמן 1 ועוד 2 ועוד 3 בסך הכל n בריבוע. זה לוקח זמן 1 ועוד 1 ועוד 1 בסך הכל n. בזמן שזה גם לוקח n, זה עדיין עדיף על זה, כי במטלאב הדבר הזה זה פונקציה ספרייה, ועדיף מאשר לעשות לולאות, שכאן כל צעד, לא רק שהמחשב עובד בשפת המכונה, אלא האינטרפרטר גם מתרגם את הדברים לפני כן בזה צורך זמן. אז התוכנית השנייה והשלישית הם בעלות סיבוכיות, אותה סיבוכיות תיאורטית, מעשית, כמו שאמרתי קודם, השלישית באופן מהותי יותר מהירה מהשנייה. שלב הבא, נראה איך ממש אפשר למדוד את זמני המחשב של כל מיני דברים שאתם עושים במטלאב בשימוש בכלי השפה.